נמאס לי, את מבינה? פשוט נמאס לי. ועכשיו את, יפה מכוערת שלי, את תעזרי לי למצוא את המעיין. ואז כל המקום הזה יהפוך להיות שלי. אני אקרא לו גריזלנדיה לנצח. כן? ותגידי למה בדיוק את חושבת שאני אעזור לך? אני לא חושבת, אני בטוחה. כן? מצידי אל תשחררי אותי, אני יודעת שהוגו יבוא ויציל אותי, הטוב מוכרח לנצח. הפעם פסיכולי לך, את הטוב מוכרח להפסיד. עוד נראה. אוי בואי באמת ונראה בנות. הבאתי אותך לכאן בעזרת מתקן שפיתחתי לשאיבת בני אנוש מעולמכם המגעיל. תחזרי אחריי. לא. אני רעה. אני לא רעה. אני אעזור לך למצוא את המעיין. אני אעזור לך למצוא את המעיין. אני אעזור לך להיפטר מהוגו. אני אעזור לך להיפטר מהוגו. הטוב מוכרח להפסיד. הטוב מוכרח להפסיד. זהו יפה. עכשיו תקחי את התרמיל הזה שהוא חסין מים באש. בוא תשמרי לי על המפה. כשתתעוררי תשכחי שהפנטתי אותך, ואז את הוגו נהפוך לשוער מתחיל זונות. כמה טוב להיות רעה. כמה טוב להיות רעה. כמה טוב להיות רעה. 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 איזה מזל שיש בעולם דברים שמפחידים ילדים, דברים שגורמים לצעוק באימה, דברים מגעילים ודוחים, כמו הקרב עכביש, חלום רע וארוך, כמו מפלצת רעה שאוהבת לנשום, כמו חתול שקופץ מתוך פח בסלטה, מסלילה לבריכה בלי אוויר לנשימה. אני אוהבת דברים שמפחידים ילדים. אני אוהבת דברים שמפחידים ילדים. שקט גדול, לשרוד ציפורן על זוגית, להרעיל חיות קטנות עם תמיסה קטלנית, בכלוב קר לנעול או להצביע בגיגית. כמה טוב להיות רעה, טוב להיות רעה, טוב להיות רעה, טוב להיות רעה. מסעים לתשעים הירוקים, סוף לדברים שנראים כיפים, סוף לטרולנדיה וסוף למבזקים, לא עוד בתי קולנוע, לא עוד בתי קפה. כל מה שהיה נחמד אבל היה משהו חדש מגיע. איזה מזל שיש בעולם דברים שמפחידים ילדים, דברים שגורמים לצעוק באימה, דברים מגעילים ודוחים, כמו הקרב עכביש, חלום רע וארוך, לא מפלצת רעה שאוהבת לנשום, כמו חתול שקופץ מתוך פח בסמטה, מסלילה לבריכה בלי אוויר לנשימה. אני אוהבת דברים שמפחידים ילדים. אני אוהבת דברים שמפחידים ילדים. עכשיו תזכרי, את יוצאת אל חבורת הנודניקים ומציגה לי את המפה, אבל את לא יודעת מי שלח אותך. יפה. בהצלחה, בנות. הוגו!
שלום. מאוד יפה פה. שנתחיל. קדימה, נודניק, רק לא לצלם. מה שתגידי. ערב טוב. ערב רע. ערב רע. אני נמצא כאן ברעיון בלעדי עם כוחות הרשע של המכשפה גריזלדה במערה המחושפת שביער הקסום והסתום שבטרולנדיה בו היא מחזיקה, כך נמסר לנו לאחרונה, מספר שבויים ממתינה בקוצר רוח לקרב הגורלי על שחרורם. אמרי לי כבודה, האם ערכת הכנות לקראת האירוע הגורלי? האם התכוננת? אין לי צורך בשום דבר, אין לי צורך לא בשום ולא בבצל. אני מגיעה לקרב הזה כשידי על העליונה. כן, ובכל זאת, כאשר מדובר ביריב כמו הוגו, הבחירה בידיו, הלא כן? הבחירה בידו, אבל אין לו שום סיכוי. יפה? מאוד יפה. אמא שלך? לא, זה אתה עוד כמה דקות. הבנתי. מה גורם לך להיות כל כך בטוחה? רק אני יודעת מהו כוחו של הנשק הסודי שלי. הנשק הסודי שלי? הנשק הסודי שלי. הנשק הסודי שלי! אל תתרקי עליי. איך נמצא אותו נשק? הרבה יותר קרוב ממה שאתה חושב. תסתכל, נודניק! אוי! להיכנס, בבקשה. גריזי! שלום! נתתי לך את הרפה שלמה והמושלמת! שקט! אני לא חייבת פה כלום לאף אחד. קדימה! חבלים! מה? בבקשה. החבלים? איזה חבלים? שוק! הוגו! שלוש! לא! רגע, לא, רגע. שתיים אולי. לא, לעזור לו! על זה מגיע עונש. עוד חבלים!